כן, מדברים הרבה על חוק הלאום, או השלח, גידופים, כללות. כל דעתי, חוק הלאום, חוק חשוב. כל אחד יכול, כמובן, להתיישב בארץ ישראל, אבל אפשר לראות יישובים, יהודים. טוב, ידוע, מחלוקת גדולה ביותר, חוק הלאום. כן, זה כבר כנראה התחיל מבן גוריון, אין פה את בן גוריון, חבר הכנסת של עזה, כן, הכרזה מדינת ישראל, מדינה ציונית. בקיצור, נראה מה התורה אומרת, כנראה, מה זה באמת חוק הלאום. וזה, שחיפשנו חוק הלאום מינימלי בתורה, כנראה שהתשובה ממש נמצאת שם. אם כן, נראה באמת מה התורה, שהיא הייתה בלופרינט, התוכנה, שעל פיה, כמובן, נברא העולם, ועל פיה הוא מתקיים. ידוע, חמשת חומשי התורה הם התוכנה שעל פיה נברא העולם, זה הפרוגרם, כן, שבעצם האותיות הם אלו שמלמזות אותנו מה קורה, מה קרה, מה יקרה, כמו שמרבה מבינה, שזה בעצם התורה שהכל רמוז בה, משחפש חיים אומר שאפילו נגר שעושה לדעת איפה להציג הקטים יכול למצוא את זה. נו, אולי לא כל אחד יכול, אבל הרבה דברים שהתורה מגלה היום, ברוך השם, וזה הכל בנוי על מה שכבר הזוהר אומר, שהשם ברא את העולם עם התורה בראשית, בתורה שנקרא ראשית, ורון מבין למפורסם, ספר דצניות, בכל הרבה, והדילוגים כבר מימות עולם השתמשו בהם, כי זה בעצם סוד התורה, ככה דברים מתגלים, כבר השתמשו בזה המקובלים כמובן, בשמות השם, 72 שמות השם, שגם בנויים על זה, ורבינו בחיי, כנראה, ידעו להשתמש בזה לגלות את סוד המולד, שעשוי 42 האותיות הראשונות שבראשית ברא אלוקים, הרב"ז מנדל שראה את זה, מסר בדבר אחרים, בפרופסור ליבס, אברהם ויסון, דוקטור רוטנברג, בעצם פרופסור ליבס, ידוע שהדברים שלו עד היום ממש יותר ויותר, ממש מאלפים, מלמדים את האמיתות של הדברים האלה, וברוך השם אחרים שעושים בזה, דוקטור רוטנברג, שבעצמו חזר בתשובה שראה את התופעה הזאת, הוציא ספר מאוד מעניין באנגלית, All is Truth, מראה איך ש... מה שאומרים מפרשים, הכל מופיע בדילוגים, בתורה באותם מקומות, מאוד מעניין. והמלצות של גדולי תורה, שלמה פישר, ובשעתו, שדרון ביצון התחיל, שאל את הרב השלמה זמלן הרבך, והם מאוד המליץ על זה, ואחרים, רב משה אלברשטיין זה עשה, שמאוד דחף אותי לעשות את זה, להפיץ את זה. כי זה הוכחה שתורה משמיים, וגם מדענים. אומרים בזה מציאות שאם זה נכון, זה המצאה הגילוי הגדול ביותר ב-300 שנה. זה פשוט לאנשים קצת קשה לשמור תורה, שבת והכל, מצוות. מנסים למצוא כל מיני דרכים להשתמד מזה. בכל זאת, נראה ששאלנו את התורה, חוק הלאום, מינימלי, חושבים יותר מינימלי. מה הוא אומר לנו ביחס לישראל, אז זה מה שהוא אומר, אני כדאי להסתכל ולראות. חוק הלאום, ישראל כמובן, הדבר אחד אומר לנו, תורה אחת תהיה לכם, לאזרח ולגייר, הגר בתוכם, כמו גר זה יתגייר, לא שלמתרגים את זה כל מי שגר בישראל, היות ומה שהתורה אומרת על מי שגר בישראל, אז תראו מה כתוב, כדאי להסתכל. טוב טוב לקרוא את זה בגלל שזה חוק הלאום האמיתי. אמנם לצערנו כנראה יש אחרים את המשיח, היום עם ממשלה כזאת היא קצת קשה לקיים את זה, אבל חוץ התורה אומר לך, שמור לך את אשר אנוכי מצווך היום, ואז הקדוש ברוך הוא מגרש מפניך את האמורי, הכנעני, החיתי, הפריזי, החיווי, היבוסי, כל אלה נמצאים היום לא כאומה עשה, אבל הכל הידוע, סנחריב עשה את הערבוביה של כולם, וכולם נמצאים כידוע, פחדק אומר שישמעאל למשל
כולל את הכל היום. לכל זאת אומר, ישמר לך בין תיכות ברית ליושבי הארץ, אשר הבא עליה, פן יהיה לך למוקש. נו, מה קורה לנו עם הפלסטינים בארץ? מה קורה התבללות עם בנות ישראל שמתחתנות, אני לא קורא לזה מתחתנות, שחיות עם ערבים, אלפים, נו, לא כתוב פה ישמר לך, תשמר לך, נו, מה רוצים יישובים משותפים, מה רוצים עוד, התבוללויות רוצה עוד, ערבים עם יהודיות, ערבים עם יהודיות, לא להפך, כן, אבל זה המציאות, זה התורה אומרת לנו שזה יקרה אם לא תקיים את כל התורה, וזאת התורה שקיבלת בסיני, תזכור שלא יבוא מדבר סיני, כן, ושם, היכן שם, לנגד ההר, משה לאלוקים נתן לתורה, וזו התורה, התורה אחת ילחים ולעזרח לגר הגר בתוככם, ואז כל זה יהיה לנו עם ביאת המשיח, שאיתם יבוא משה ואליהו. מאוד מעניין שגם יש לנו הופעה מעניין של שנה, השנה הזאת, נו, תשע"ח, הרבה רמזים, וראינו שהשנה ממש ראויה לגאולה, אלא מה? כשמע הרמב"ם אומר, ימי ישראל נגלים עליו בתשובה. ועדיין שבוע שלמה לא באה, ועומד המשיח בשבחה מכנבס עם המשיח נמצא פה, גם אחרים אומרים, רק הדלת סגורה, לא יכול לצאת החוצה, צריך לפתוח לו, איך פותחים בתשובה? נו, מה עושה? עושה רקטת, עפיפונים, דברים אחרים, טרור, לא חסר, והדלת עדיין סגורה, עדיין לא עושים את התשובה הראויה. אם כן, זה חוק הלאום האמיתי, מה שכתוב פה, הלאום, כן, צריך יישובים, ישראל, את לכבד את הגר האמיתי שנקבל עליו מצוות, גר קושב, אבל אם לא, אז לא חסר יהיה בעיות, כי צריך שיישובים משותפים, ערבים ויהודים. אם כן, טבלה מעניינת ומסר חשוב. נו, אם מקבלו את זה, לא, זו שאלה, שאלה גדולה, אבל זו המציאות. וזה התקווה, והכל הולך עם תשובה ושמירת התורה המצוות, ואז נצא עם ירצה השם לביאת משיח, אני מקווה ששנה הזאת, תשע"ח. כן, לא ספק, אנחנו פה עוסקים פה דברים שזה הבלופרינט של הבריאה, והכל נמצא פה, זה מה שהדילוגים מלמדים, כל מה שקורה, כמובן הבחירה החופשית, תלוי בישראל, איך ש... אבל... זה מציאות, גולי תורה, אמרנו, כפי שאחרים, הרב סילמן, דעת התורה שלנו, ואפילו להפיץ את זה עם גויים לצערנו, שהרבה יהודים מסתכלים בטלוויזיות, וזה מה שעשינו, עשינו עכשיו תורה קודם תודה, כנסנו, ידוע, מי עשה את זה? ה-BBC, ה-ECI צ'נל, רישות שופ, פינלייט ואחרים, כך אומר גם לוינה, שלפני ביאת המשיח הראשונים ש... יכירו ובעצם יראו בפירוש במסעים שלהם את תורת הדילוגים. מה שיעשו הגויים יותר מה שהיהודים יעשו, וזה אומר גם לוילה רמוז, אז אמרו בגויים שימלאו בשוב השם, שנחזור. אז אמרו בגויים, הגדיל השם לצאת עם אלה, תראה איזה חוכמה עצומה יש להם, לא יאומן. ואז שישמעו שהגויים אומרים, הגדיל השם לעשות עם אלה, אז אמרו היהודים, לא הגדיל השם לעשות עמנו. זו הצערה הגדולה, שישראל מסתכלים על הגויים אומרים, ועל פי זה רוקדים. כן, כדאי שלא יהיה ככה, שידעו שיש לנו תורה, תורת אמת שקיבלנו בסיני, ושומרים עליה בזכות שמירת השבת כמובן, שגם הופיע פה ביום השביעי שבת. כן, זאת אחת ה... הסיבות והבסיס, כן, יש פה פסוקים, אפשר לראות פה על שמירת השבת, יום השביעי שבת, כל היסוד בעצם של עם ישראל, שמירת השבת, יום השביעי שבת. מכן, ניתן השם ונשמור את השבת, נשמור את התורה, נכיר באמונה, התורה מסיני, ואז נזכה, מקווה שכבר השנה הזאת, לביאת המשיח, במהרה, בימינו, כן, טבלה חשובה, משמעותית ומינימלית בתורה, זה חשוב מאוד, זה לא כמו ש...
מה שזה רק מופיע פעמיים, אני חושב, חוק הלאום בתורה או שלוש, אבל זה המינימלי. ונקווה באמת שנכיר בעובדה שרק על ידי שמירת תורת המצוות, השבת, הקדושה, הצניעות והטהרה, נזכה למשיח. כבר השנה נקווה תשע"ח, במהרה בימינו, באמת שאומרים שראשי הציבות תשע"ח, תהיה שנה של עבודה חדשה, כן, עבודה חדשה, חזרה בתשובה, עבודת השם, כפי שצריך.